הרבה שותפים היו לערב הנהדר הזה, וזה הזמן להודות להם. אני שמחה להזמין לבמה את מפקד גלי צה"ל, מר יצחק טוניק. אנחנו גאים להיות כאן הערב ולהפתיע לך, נעמי פולני, על התרומה העצומה שלך, זמר העברי. אנחנו בגלי צה"ל חושבים שאחד התפקידים המרכזיים שלנו כתחנת רדיו ציבורית הוא שימור אוצרות התרבות שלה. הוכחנו את זה במשך השנים, ואנחנו ממשיכים ליצור ולהפיק לא מעט תוכניות ומופעים שבמרכזם בכירי היוצרים והמבצעים הישראלים. לך, נעמי, אני רוצה להעניק תעודת הוקרה מכולנו, מכל האנשים שגדלו על השירים של התרנגולים ולא מפסיקים להתרגש מהם במשך 50 שנה. ואני מבקש להזמין את השותף המצוין שלנו, את ראש עיריית ראשון לציון, דב צור. אנחנו שמחים לארח אתכם כאן בפסטיבל ראשון לציון, זאת השנה ה-23 שהפסטיבל הזה מהווה בימה של הזמר הישראלי, ואני חושב שחווינו פה ערב של זמר ישראלי במיטבו. ומאחורי הכל עמדה אישה אחת גדולה מהחיים, כמו שאנחנו נוהגים לומר בימינו, נעמי פולני. שאני חושב הביאה משהו שכל כך חסר בחיינו היום, הרבה מאוד דיוק והרבה מאוד הקפדה וגם הרבה מאוד רגש. אני רוצה להעניק לך מדליית העיר ראשון לציון, שיהיה לך ערב מהנהג הרבה מאוד דיוק והרבה חיים. ממך, נעמי, אנחנו נבקש לחכות עוד רגע על הבמה, אבל אני חושבת שתשמחי. קהל נכבד, התרנגול גברי בנאי. אמר לך שקיבלת באמת הערב הרבה מחמאות, המון המון מחמאות, המון המון ברכות. וחשבנו על זה מחר בבוקר, מה עושים עם כל המחמאות האלה? אז הנה אני פה כדי לבשר לך שמוקירייך ומעריצייך החליטו שלא, וכמובן אוהבי הזמר העברי בכל הארץ, החליטו שלא די במחמאות, והם רוצים לתת לך גם מחמאה כספית. אני מסכימה. נעמי, הפרס בכיס שלי, לא תאמין, אמנם קיפלתי אותו, אבל כל הבנקים זה מיליונים. רציתי לדבר על זה שאנחנו תמיד אוהבים לשיר יחדיו ואוהבים לשיר בצוותא. אני אדייק ואומר, כשמישהו אוהב לשיר בצוותא, הוא אוהב לשיר בצוותא. ולפעמים עד כדי שלפעמים הלב פותח שער ודומה לעד לא ינהל. אבל רציתי עוד לומר הרבה דברים, אבל אני לא אומר, ישר לתרנגולים. אל תקרו אוזן, קודם, טוב, לא משנה. אני מדברת על התרנגולים, שם יש מילה, יש מנגינה ויש במה. ואני רוצה לומר לכם, אני עשיתי שם את מלאכתי בתנאים של מותרות, מותרות. תראו, כוח האדם, כן? חיים חפר. אני, סשה ארגוב.
אנחנו כנופיה שאוהבת את העשייה, שאוהבת את המעשה. והבחורים שלנו, כן, המבטאים, חבר מזהיר, אחר כך גם עם הבנות. והללו יודעים ליהנות משיר ויודעים ליהנות מהטיפוח, מהעיסוק בו. אז אם בתנאים כאלה, כן, אתה נותן חירות, דרור, לכל היצרים שלך ולכל המחשבות, ואתה משקיע בעשייה את כל החשקים שלך, את כל היפה והנאה שאתה יכול לגלות מהמילה, מהמנגינה, עד שאתה רגוע, שלם עם הבחירה. זהו. לא גמרתי, לא סיימתי. יש לי אפילוג. זה הסוד. זהו, גמרתי.